מה שלומך? בסדר. תעשה בלעדייך. כולם מחכים לך, רוצים לצאת. אני יורד אליהם עוד מעט. אח שלי התקשר עכשיו מפריז. תודה. הוא מתנצל שהוא לא יכול לבוא. הוא אוהב את איציק. נתקשר אליו מאוחר יותר. אני אדבר איתו. הוא יבין. אל תגיד לי שהוא יבין. אני רוצה שתדבר עם האחים שלך. אמרת שאני אגיד להם. למה הם שותקים? הם היו עובדים שלי, לא שותפים שלי, הם קיבלו משכורת. במשכורת של אחי אגף הניקיון לא בונים בית תוך 3 שנים. אתה יודעת יפה מאוד לפנק אותם. מה שעשיתי, עשיתי, אוקיי? אתה יכול לבוא להגיד להם עכשיו, תחזירו לי מה שנתתי לך. אז למה הם לא מציעים בעצמם? אני יודע. אלוהים יודע, כל אחד והעניינים שלו. אין להם בושה לאחים שלך. עד לפני 4 שנים לכל אחד מהם הייתה רבע חנות עלובה בדיזינגוף. עזבי אותם, טוב? אנחנו מושג מה זה לגדול בלי כסף. גדלתי עליך הכל. אני יכול לבוא עכשיו, איך כל מה שעשיתי בשבילם, לבוא להגיד להם, תחזירו לי מה שנתתי לכם, זה לא עובד כך. בשבילם? עשית בשבילם? כן, בשבילם. שירימו את הראש, שיציעו קצת מאחורים שלהם. בשביל עצמך. עשית את זה בשביל עצמך. למה לדבר ככה? מה קרה? כן, אני לא אצליח? אני לא יכול לחלוק את ההצלחה שלי מהאחים שלי? ההצלחה שלי זה גם ההצלחה שלהם. הצלחה. תראה, פעם אחת לא התערבתי, תראה מה קרה. עשה לך טוב, אה? לראות אותי מושפל. תגיד לי, אתה רציני? מה אתה מבלבל בשכל? אני בסך הכל מבקשת שתחזירו את הכסף לאח שלי, אחרת אמא שלי גומרת אותי. טוב, טוב. עזבי אותי, אני יורדתי למטה. תגיד לי, אני פעם אחת מנעתי ממך משהו? ראית לך כמו מלך עם הכסף שלי. אני לא יכול להסתובב עם ג'יפ 2016 שהאחים שלי מסתובבים בבוץ. תמיד כשהם ביקשו, נתתי. אמרתי שאני אטפל בזה, נכון? אני אטפל בזה. כשהם ביקשו, נתתי. מה אתה שאני אעשה? שאני ארביד אותם עכשיו פה למטה בלוויה? מה? לא פלא שאבא שלך אוהב את מיקי יותר ממך. מה אמרת? מה ששמעת. רונן. רונן.